מלחמה להשם בעמלק מדור דור. בכל דור עומדים עלינו לכלותנו, זרע עמלק. היה פעם היטלר, המן, עמלק, היום איראן, אומרים, רוצים להשמיד אותנו. איך המלחמה הרוחנית ואיך המלחמה הפיזית? כמו שהיה בעצם משה ויהושע, משה מלחמה רוחנית, יהושע מלחמה פיזית. גם עם ישראל שותף במלחמה. כך כתוב במדרש שמשה רבנו מרומם את כל עם ישראל. מה המלחמה? חכמינו אמרו החטא של עם ישראל שבגללו עמלק מגיע, זה האמירה, יש השם בקרבנו עם עין. זאת אומרת, יש השם בשמיים הזה בטוח, השאלה אם הוא בתוכי. בתוכי? כן, בתוכי. מלוא כל הארץ כבודו גם בתוך האדם. נשמת אלוקים בקרבנו. זה השאלה. אם השם נמצא במציאות, הוא רק למעלה. רם על כל גאים השם. רם בגימטרי עמלק. לא רם, פה, בשמיים ובארץ. ולכן המלחמה של משה ויהושע, משה מתפלל, והשם פועל דרך עם ישראל. דרך יהושע, דרך המלחמה של יהושע. ככה כל המלחמות בעמלק, ככה גם כמלחמה של מרדכי ואסתר. לא נפתחים השמיים, לא נקרא ים סוף, לא יורד, לא המים נפחים לדם, אלא באמצעות מרדכי ואסתר, באמצעות הבשר ודם, דרך בני ישראל, על הניסים והנפלאות שעשית, איך עשית? באמצעות מרדכי ואסתר. גם בדור צריך לדעת שהדרך להילחם בעמלק זה בתובנה שיש השם בקרבנו, ואנחנו קונים אותה באמצעות קדיש. בקדיש כתוב בספרים שזה, אם אומרים אותו בכוונה, אז הוא מבטל את כל הקליפות של עמלק. וזו העבודה שלנו. מה זה בכוונה? מה זה בכל כוחו, בכל כוונתו? כשאתה אומר, התגדל וקדש שמי רבה, שם השם התקדש בעולם, איפה? בעולם, פה. בעלמא דיברה כראותי. בעולם, בתוכנו, בחייכון, ביומיכון, בחיי בית ישראל, במציאות שלנו. באמצעותנו התגדל והתקדש מרבה. לא אנחנו נשב בצד, לא ממש לא, אלא בכוח, כמו שמרדכי מתגבר והוא לא יחרב ולא ישתחווה, כמו שאסתר לובשת מלכות ועושה את הדברים, ככה גם כן, בכוחנו ובאמצעותנו התקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, וימחה שמו של עמלק, אמן ואמן.